אחי, מה אני שולח לה? שלח לה משהו פשוט, היי. לא, נראה לי קצת מאפן. אף פעם מה אתה רוצה יותר רגיש? אולי סמיילי? סמיילי זה טוב. אולי שתי סמיילים? סמיילי זה קצת מוגזם, פושי. איך אתה? מה אתה היית שולח לגילי? מה אני שלחתי לגילי? אני אחי, לא היה וואטסאפ. אנחנו התחלנו, דיברנו בטלקארט. טלקארט. ומה היה הלך הרוחות? יש לך עצה אולי? איך ארוחות? קודם כל תהיה אתה. אוקיי. הכי חשוב. לא בטוח שזה נכון. זה בדיוק ההפוך מזה. לא יודע, אחי, אני לא רוצה את אתה לא המילים. טוב בדברים. לא. שלח לה פשוט סרטון של חתולים. אז אני שולח לך סרטון של חתולים